לפני מלחמת ששת הימים, אחד האיומים שהיו על מדינת ישראל, מדינת ישראל הייתה באותה תקופה מדינה צרה מאוד. כל אזור השומרון לא היה בשליטתנו, זה היה בשליטת הירדנים. עד טול כרם זה היה שייך לירדנים בכלל. 14 קילומטר מנתניה, לא היה שלנו. כל האזור של הדרום, עזה ומטה, הכל היה שייך לירדנים. במקביל למצרים, במקביל רמת הגולן, כל אזור רמת הגולן היה בצד של הסורים. מדינת ישראל באותה תקופה הייתה רצועה דקה מאוד. המצרים, שהם אימו, שהם רוצים להילחם ועשו קואליציה רחבת היקף, שמונה צבאות ערב יצאו, נלחמו נגד מדינת ישראל. אפילו העיראקים שלא גובלים איתנו הגיעו להילחם בששת הימים. יש בניין עד היום בנתניה, אחד הבניינים הגדולים שם, שמטוס קרב עיראקי הפציץ את הבניין הזה. במלחמת ששת הימים הוא קיבל שם פגז. כולם השתתפו במלחמה הזאת נגדנו, שמונה צבאות ערב, אבל המצרים היו הכוח העיקרי. התעמולה הגדולה של המצרים הייתה שהם יתפסו את היהודים ולאיפה הם יזרקו אותם? לים. יזרקו את היהודים לים. כשאתה קצת בודק אחורה, אתה רואה דבר מאוד מאוד מעניין, שאנחנו והמצרים, יש לנו, עם ישראל, המצרים והים, יש לנו איזשהו מכנה משותף מאוד מעניין. עם ישראל היה משועבד במצרים במשך 210 שנים. המצרים לקחו את הילדים שלנו ולאן זרקו אותם? לים. עם ישראל יוצא ממצרים. המצרים בהתחלה נתנו לנו לצאת, אבל אחרי זה משום מה פרעה מתחרט, והוא יוצא לרדוף אחרי בני ישראל. איפה הוא נועל אותם? באיזה מקום? על שפת הים, ים סוף. ועם ישראל הגיע למצוקה אדירה. עם ישראל עמדו על הים, והם הרגישו שאין להם, אין להם אפשרות לשום מקום. המצרים מאחוריהם, מהצדדים לא השך לזוז כל כך, יש דיונים היסטוריים בדיוק איפה זה נמצא, אבל אחד המקומות שמצילומי לוויין, שטוענים לפי כל מיני ממצאים ארכיאולוגיים ששם כנראה התרחשה קריאת ים סוף, זה אזור שכל הצדדים שלו פשוט מחותרים ומוקפים, והאפשרות היחידה זה רק להיכנס לתוך הים, או לחזור במעבר צר אחורנית ששם עמדו המצרים. לא יש איך לזוז, במילים אחרות אין מה לעשות, ואז באמת הם היו במצוקה גדולה. המדרש אומר שממש המצוקה הגיעה לרמה כזו, כמו יונה שברחה מהנץ ונכנסה בנקיק של סלע והגיע הנחש. הנץ מבחוץ, הנחש מלפנים, והיונה הזו נמצאת זה בדיוק היה המצב שלנו. היינו עם המצרים מאחור, היה מלפנים. וכבר יש לנו סיפור עם הים. זרקו את הילדים 210 שנים לים, היהודים כבר לא יכולים לראות מים. והאפשרות היחידה כרגע מה היא? בורא עולם. צועקים לבורא עולם. אומר הקדוש ברוך הוא, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. לאן יסעו? לתוך הים. ואז קורה הבלתי יאמן, הים נקרא, עם ישראל עובר בתוכו. למה הקדוש ברוך הוא אמר להם להיכנס דווקא לתוך הים? למה הוא לא אמר להם, כנסו למחנה של המצרים ותראו איך המחנה נשרף? אני יודע מה, חסר לבורא עולם דרכים להשמיד את המצרים? לא. הוא מחליט לבחור בדרך השמדת המצרים והצלת ישראל דווקא דרך המים. אותם המים שהקו ביהודים 210 שנים. מה מסתתר מאחורי זה? כתוב בגמרא דבר מאוד מעניין. קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. הזיווג, לפעמים קשה, נפגש פה, הספר לי מישהו, נפגש למעלה מ-100 פגישות. הוא אומר, כבר אני לא יודע, רחמנות, בורא עולם, תושיע אותי, יש אחד, נפגש, ברוך השם, התחתן, פתח, סידר את העניינים, מפתח לו השאר. יש אנשים קשה מאוד. קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף, זה כולם מרגישים על הבשר שלהם. כל מי שנשוי 5 דקות יודע, הפרנסה, עד שאתה מביא עוד בעידן שלנו, של עקבת הדמשיכה, שהפרוטה תכלה מן הכיס, זה באמת אחד הדברים הקשים לאדם. קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף. מה הסיפור הזה פה עם המים? מה מסתתר מאחורי זה? ולמה תמיד ממשילים את הכל בנושא הזה של קריאת ים סוף? אנחנו נפתח את הדברים קצת יותר לעומק. הדברים הללו, מי שפותח אותם זה האריזל. האריזל יש לו דרוש מעניין בפתיחה לדרושי פסח בשער הכוונות. הוא אומר שם כך, הוא פותח ואומר, עניין הנשמות כעניין הזהב. הזכרנו את זה כבר כמה פעמים במסגרת השיעורים. הנשמה של האדם זה כמו זהב. הזהב, שאתה מוציא אותו גולמי מבטן האדמה, הוא מתכת יקרה, אבל הוא מעורבת בסיגים, צריכים להתיך אותו בקור איתוך, ולברר את המתכת הנקייה מתוך הפסולת. זה מאוד מעניין שלמצרים, כתוב בספר דברים, שמצרים נקראת בעבור עם ישראל קור איתוך. הקדוש ברוך הוא כביכול הוציא אותנו מתוך קור האיתוך. למה לעם ישראל קוראים, למצרים קראו בשם הזה? אז האריזל מסביר את העניין. הוא אומר שלמעשה הנשמות של בני ישראל ממצרים היו כבר כמה פעמים בעולם הזה.
ישנו דבר שנקרא בשם גלגול, גלגול נשמות, אני אסביר לצורך העניין בזריזות למי שלא מונח בעניינים. גלגול נשמות, הווה אומר, הנשמה שלנו היא נצחית. הנשמה היא חלק אלוקה ממעל. היא נכנסת בתוך גוף, ויש לה תפקיד ומטרה. בהרצאה שעוסקת על ספר יונה הנביא, אנחנו הרחבנו במטרה של הנשמה. כל נשמה יש לה שליחות בעולם הזה, היא יורדת לעולם הזה, כך כותב הגאון מווילנה בפירושו לספר יונה. ואם היא לא עושה את השליחות שלה, כמו שיונה לא רצה לעשות את שליחות האלוקים ללכת לנינווה, והוא ברח לתרשיש, זה לא עזר לו. הקדוש ברוך הוא סובב והחזיר אותו בחזרה עד שהתבצעה השליחות. כך גם הנשמה. לפעמים הנשמה לא עושה את השליחות שלה, היא עולה למעלה לשמיים, הקדוש ברוך הוא אומר לה, רגע, היית פה, לא עשית את השליחות? תחזרי לפה פעם נוספת. והנשמה יורדת בגלגול פעם נוספת. כל גלגול מתקן את התיקון שלו, דיברנו על זה בהרחבה, שאם בן אדם רוצה לדעת מה הייעוד שלו, מה התיקון שלו, בשביל מה הוא בא לעולם הזה, אז מה שקשה לך כנראה זה העבודה שלך. קשה לך כעס, כנראה שאתה צריך לתקן את העניין הזה. החבר שלך קשה לו עצלות, כנראה שהוא עצל. בפעם שעברה אולי הוא לא קם לתפילה, עכשיו קשה לו לקום. למה? זה העבודה שלך. בדיוק אותך החזירו על העניין הזה. אומר האריזל שהנשמות שהיו בדור המבול, דור המבול היו בו נשמות קשות מאוד, ותמלא הארץ חמס מפניהם. מה היה החטא של דור המבול? אז כתוב, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. החטא של דור המבול היה שהם השחיתו את זרעם. כל ההמשכיות שלהם, הם פגמו בכל מה שקשור להמשכיות. בא הקדוש ברוך הוא ומחק אותם. אומרת הגמרא בסנהדרין, ברותחין חטאו, ברותחין נידונו. בדיוק מידה כנגד מידה. הנשמות הללו עלו למעלה. מה איתם? הם לא עשו את התיקון שלהם. הם עשו פה חורבן, הם לא עשו תיקון. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אתם תרדו לפה פעם שנייה. ונראה עכשיו אם אתם תסדרו את העניין. וירדו אותם הנשמות, ירדו בדור הפלגה. הנשמות הללו הגיעו בדור הפלגה, וברגע שהם הגיעו לכאן, הם חטאו פעם נוספת. הפעם הם לא חטאו בחטא הקדמוני שלהם, הפעם הם חטאו בכפירה. אמרו נבנה מגדל, המגדל הזה יהיה בו לבנים, יהיה בו דברים, ונמרוד בבורא עולם. כאן הקדוש ברוך הוא לא מחק אותם. פה, בשונה מדור המבול, הוא רק מה עשה? הפיץ אותם על פני כל הארץ. אגב, אין בעולם הסבר מתי התחילו הלשונות. הלשון, שפה, מתי התחילה השפה? מי המציא שפה? שפה הרי זה דבר כל כך מורכב. השפות הגדולות שתפסו בכל העולם, מי הרכיב אותם? מי עשה אותם? אז אנחנו יודעים על פי היהדות שהשפות התחילו מדור הפלגה. עד אז ותהיה ארץ שפה אחת ודברים אחדים. הייתה בהם חוכמה עליונה, על פי היהדות אנחנו יודעים שגם השפה הגיעה ממקור גבוה וקדום יותר מכוחות רוחניים ולא שבני אדם המציאו את השפה, אבל השפות, שער השפות, זה נגזרת מאותה לשון של לשון הקודש. מי שירצה לראות על זה בהרחבה, יכול לראות בספר של הרב זמיר כהן, הצופן, הוא מביא שם ספר מאוד יפה על כל מה שקשור לתורת האותיות ושפת לשון הקודש. שם בפתיחה הוא מתחיל ממוצא הלשון, מאיפה שהתחילו כל הלשונות וכל הדברים. מי שרוצה לעיין בזה יראה, יש שם מחקר מאוד מאוד יפה בתחום הזה של נבילת הלשונות, איך הרבה מאוד לשונות, כמו שאצלנו למשל אומרים אוויר. איך אומרים אוויר באנגלית? אר. ממש, אתה רואה ממש נפילה של איזה חתול, באנגלית אומרים קאט. זאת אומרת, יש לך, אתה רואה ממש משפטים ומילים שיש להם אותו משפט, אני יושב על אותה משבצת. נבילת הלשון, עיבוד השפה. מי שרצה יראה את הדברים הללו בהרחבה. למה הם לא קיבלו? למה אותם לא מחקו? התשובה היא פשוטה. לא מחקו אותם מסיבה אחת. הייתה ביניהם אחדות. דור המבול היה ביניהם גזל, חמאס. רבו ביניהם, אמר הקדוש ברוך הוא, גם עוברים עבירות, גם רבים, יאללה, מחק אותם. הם היו רשעים, אבל הייתה ביניהם אחדות. לא הרגו אותם, הפיצו אותם. הפיצו אותם על פני כל הגלובוס. אבל עוד הפעם, הם לא עשו את התיקון. הם היו פה פעם שנייה ולא תקנו. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם הייתם פה פעמיים, נשמות גבוהות, כמה שאדם חוטא יותר, שידע שהוא מגיע מנשמה גבוהה יותר. כי אם בן אדם עומד גבוה, הנפילה שלו היא נפילה. אם אדם נמוך, אז הוא לא נופל. כמה שהנשמות האלו חטאו חזק יותר, סימן ששורשם הגיע ממקום גבוה יותר. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מחזיר אתכם פעם שלישית. הפעם אתם תחזרו למצרים. נשמותיהם של בני ישראל. נערכת לככה הכנת תשתית רחבת היקף. אברהם שמוליד את ישמעאל ויצחק, בוררים את ישמעאל החוצה, מתמקדים ביצחק. יצחק יעקב ועשיו, מוצאים את עשיו, מתמקדים ביעקב. יעקב 12 שבטים, הוא לא יורד למצרים עד שהוא 70 נפש. 70 זה שלמות.
70 עמודים בבית המקדש, 70 לשון, כלל האנושות, 70 עמים בתורה, כבשה בין 70 זאבים, 70 שמות לקדוש ברוך הוא, עד שעם ישראל לא מגובש כאוטוריטה אחת, בלוק אחד, הוא לא מוריד אותם למצרים. שרה אימנו מגיעה למצרים שנים קודם לכן, יוצרת את התשתית שבנות ישראל לא יחטאו במצרים. יוסף הצדיק יורד לפני כן למצרים, יוצר תשתית שבני ישראל לא יחטאו במצרים. עכשיו אחרי שהוכן הכל, שולח יעקב אבינו את יהודה שיבנה ישיבה, ממנה את לוי להיות ראש הישיבה. אחרי שהוכנה כל התשתית, עכשיו יורדים למצרים. אולי הפעם יש סיכוי שבאמת יצאו לדרך, וזה יסתדר בצורה טובה. שמגיעים למצרים, שימו לב במה משעבדים אותם. משעבדים אותם בשתי עבודות, בחומר ובלבנים, וזורקים את הילדים ליאור. למה דווקא שתי צורות עונשים כאלו? חומר ולבנים זה כפרה לדור הפלגה. בניתם מגדל, בניתם את זה מלבנים. עכשיו תשתעבדו בזה. זריקת הילדים ליאור זה בדיוק מה שעשיתם בדור המבול, שהשחטתם את זרעכם. עכשיו תחזרו, הזרע שלכם, הילדים שלכם ישחיתו אותם, יזרקו אותם ליאור. מידה כנגד מידה. עם ישראל נמצא בקור ההיתוך פשוטו כמשמו. ברגע שהם הגיעו לתכלית, 210 שנים, הגיעו לתכלית המקסימלית, הזדקחו, היו כאלה שנשארו, בררו פסולת משיגים, וחמושים יצאו בני ישראל מארץ מצרים, אבל אלו שיצאו, יצאו מתוקנים. עכשיו הם מגיעים עוד פעם לים. יש להם פחד מהמים. המים זה תיקון של החטא שלהם. אומר להם הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, אומר למשה רבנו, מה תצעק אליי? דבר על בני ישראל וישאו. לאן ישאו? אבל יש ים. הים הוא נגדך רק כשיש לך עבירה. אם אין לך עבירה, אתה לא צריך לפחד מהים. הים הזה עוד יקרה לך. מהים הזה, מהאסון הזה, יגיע לך הישוע. אם חלילה יש בך עבירה, אז אתה בבעיה. לא הערוד ממית, אלא החטא ממית. עכשיו שתיקנתם את העניין של המים, של הכל, אתה תיכנס לתוך הים, ומשם תגיע לך הישוע. הרבה מאוד פעמים אומרים לאדם, תשמע טוב, יש לך חסימה? קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף? קשה לך בעניין הזיווג? תדע לך שהישועה שלך תגיע בדיוק מהמקום הבלתי צפוי. איך? על ידי עבודה פנימית. לפעמים החטאים שלנו מעכבים. יש לפעמים כל מיני תיקונים, אבל בעיקרון החטא שלנו הוא מעכב את הזיווג. ברגע שהאדם מקדש את עצמו, בפרט אם הוא עומד בכל מה שקשור לניסיונות של קדושה, קדושת הנגיעה, קדושת שמירת העיניים, על מה שהוא מסתכל, אם הוא עומד במקומות הללו, הוא קורע לעצמו את הים, כי פשוטו, הים נקרא לו, מהבלתי יאמן, שם תגיע לך הישוע. קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף. פרנסה קשה. לא הולך, נסה פה, נסה שם. אומר לך, הקדוש ברוך הוא כקריאת ים סוף. אם אתה תדע שהפרנסה שלך לפעמים אדם חוסם לעצמו את השפע, חוסם לעצמו את כל המערכת שלו, אבל איך אתה חוסם? מהעבירות שלך זה נחסם. אז תדע לך שביום שתתקן את העניין הזה, תקדש את עצמך, תקבל על עצמך איזושהי קבלה טובה, בפרט בכל מה שקשור לעניינים של קדושה. כי כידוע שעניין של פרנסה וקדושה הולכים ביחד. כמה שאדם מקדש את עצמו יותר, אז העניינים הללו עניינים שמסתדרים, הפרנסה מגיעה ביחד. הזוהר הקדוש כותב, למעשה זה גמרא, אבל גם זה מופיע בזוהר הקדוש. רבה היה מדריך את התלמידים אצלו בישיבה. הוא היה אומר להם, הוקירו נשותייכו, כי היחיד את העתירו. רוצים להיות עשירים? חבד את האישה. תכבד את אשתך. ככה אומר, היה אומר רבה לתלמידיו. אם יהיה לך כבוד לאישה, אם האישה תרגיש מכובדת, שאתה דואג לכבודה, הרמב״ם כותב על זה בעריכות רבה, איך דואגים לכבודה של האישה, אם אתה מכבד את אשתך, לא שאתה אומר שאתה מכבד את אשתך, אלא שאשתך מרגישה מכובדת על ידך, צריך לשאול את האישה, לא את הגבר, אם היא מרגישה שהיא מכובדת על ידך, אומר רב, תדע לך, פתחת לעצמך שפע של פרנסה. הוקירו נשותייכו כיחיד את העתירו. הזוהר הקדוש מסביר את השורש, למה באמת, מה הקשר? אומר הזוהר הקדוש שהאישה, הסמל שלה זה נמצא דרך האות ה'. האות ה' זה אות הנקבה. גם ברגשות שאנחנו רוצים להביע רגש מסוים, קנאה, תאווה, חמדה, אהבה, תמיד זה תחת האות ה'. האות ה' זה אות הנקבה. זה לא טוב כידוע לתת שם זכר לנקבה.
לקרוא לנקבה בשם דניאל, שם גרוע מאוד לנקבה, זה שם זכרי, זה בעייתי. אז אם יש חלילה בעיה, מוסיפים לה את האות A, דניאלה, האות A. והאות A פתחת, אותו דבר גם כן שרה אימנו, הייתה הכרה, הורידו את היוד, זה אות שמסמלת על הכרות, ושמו את האות A. ליהושע בן נון הוסיפו לו את האות יוד, ולכן ליהושע לא היה ילדים, למרות שהגמרא מביאה סיבה נוספת. אבל הסיבה הזו התלבשה גם על האות יוד. האות יוד היא אות אחרת מבחינת המערכת הזו. אברהם אבינו אותו דבר, הוסיפו לו את האות ה', ה' באישה, בשרה, ה' באברהם, נולדו להם ילדים, כי שניהם כידוע היו עקרים. הרעיון של האות ה' זה אות שמסמל את הנקבה. במקביל אומר הזוהר הקדוש, מה האות שמסמלת את הפרנסה? גם האות ה'. כשאנחנו לוקחים את הלחם, אנחנו מברכים ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ, וכאן באות ה' צריך לכוון על עניין הפרנסה. המוציא לחם מן הארץ, אומר הזוהר הקדוש, יכוון בעניינה של הפרנסה. במילים אחרות, שורש אחד לפרנסה ולאישה יושב בדיוק על אותו משבצת דרך האותי. אמר רבה, הוקירו נשותייכו, כי היחיד את העתירו. למה? יש לך משבצת אחת, יש לך שורש אחד. קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. גם מדובר בעניין הנקבה. קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף. אבל ברגע שבן אדם מתקן את השורש הרוחני, יקרה לך הים מהמקום הכי פחות צפוי. לכן כשאדם מבקש על פרנסה מהקדוש ברוך הוא, אל תיתנו לבורא עולם עצות. הוא יודע להביא לך את הפרנסה מהמקום שאתה לא חושב. הוא יכול, תתבקש שהקדוש ברוך הוא יפתח לך את השער. יש כאלה אומרים, בורא עולם, דבר עם ההוא, שסדר עם הזה, פתח את הלב של פלוני. אל תפתחו לבבות של בני אדם. שבורא עולם זה מה שאומר המהר"ל, יהי רצון מלפניך. אם בורא עולם אתה תרצה, אם זה יהיה הרצון שלי, יהיה מלפניך, כל השערים פתוחים. זה בידיים שלנו, רבותיי. אדם שמתפלל, מקדש את עצמו בנקודה הפנימית הזו, פותח לעצמו שפע, ואז הים נקרא מהמקום הכי בלתי יאמן. סיפרנו פה בעבר על אותו אברך. אני עוד פעם אחזור בקצר צרה על העניין, אבל שוב פעם אני מדגיש, אל תנסו את זה בבית. מי שלא נמצא במקום הרוחני הזה, שלא יבצע את הסיפור הבא, לא ינסה אותו על חי אצלו בבית. הרעיון הוא היה רעיון כזה. אחד האברכים הגיע לעשות קנייה בסופר. עומד בתור, בעגלה, עם העגלה, קצת מוצרים, מאחוריו עמד אדם שהוא לא שומר מצוות. והוא התחיל לרטון שם על התור ועל הקופה ועל כל הסחבת. בינתיים אותו אברך הלך להביא פחית מטרנה. בשביל הילד, שכח מטרנה, קפץ רגע, השאיר את העגלה, קפץ וחזר. והוא שפך עליו קיטון של רותחין. מה הולך? לא עזרו התירוצים. שהאברך הזה ראה שהוא צועק, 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 אז שתקנו, מה עכשיו יריב איתו? אבל בשלב מסוים אותו אחד תפס את עצמו, שבאמת הוא סתם צעק על הבן אדם, זה שהקופאית מתבלבלת ויש תור של לקוחות, זה לא קשור לבן אדם הזה, אז הוא ביקש סליחה. הוא אומר לו, אני סלחתי, הוא אומר לו, לא, שאני אומר סליחה, אני רואה את העגלת קניות שלך, לא מוצאת חן בעיני העגלה שלך. בוא עכשיו אני אמלא לך את כל העגלה מוצרים. הוציא אותו מהתור כדי לפייס אותו על זה שהוא צעק עליו, אבל לא עוול בכפו. הוציא אותו בן אדם מהתור, לקח את האברך הזה בין המדפים, מילא את כל העגלת קניות, עגלת קניות עמוסה באוכל, במוצרים, בדגים, בבשר, במוצרי אפייה, במוצרי כביסה, במוצרי חלב, ובממתקים לילדים. עגלה בעגלה ובזמן קריב. מגיע לקופה, מעבירים את כל החשבון, יצא למעלה מ-1,800 שקל. הוציא אשראי, צ'לק, מעביר את האשראי, שחרר את העגלה. האברך הזה יוצא החוצה מהסופר, פורץ בבכי. ניגש אליו אותו בן אדם, אומר לו, אבל על מה אתה בוכה? די, ביקשתי סליחה, אמרתי, סליחה, כאן עשיתי קנייה. הוא אומר לו, אתה לא פגעת בי. וביקשת סליחה ועשית קנייה כמעט בעל כורחי, ותודה רבה לך על הקנייה שאתה עשית. הדמעות שלי הן דמעות אחרות. דמעות של שמחה. ואני אגיד לך למה. היום שבאתי הביתה, לא היה לי שקל. שקל לעשות קנייה. אשתי אומרת לי, לך תעשה קנייה לכבוד שבת. אמרתי לה, אבל אין לי כסף. היא אומרת לי, ומה עם הביטחון בהשם? אתה יושב, עמל בתורה, לומד תורה, איפה הביטחון שלך שהקדוש ברוך הוא יעזור לך? קדימה, זה לא דיבורים. לך לסופר שהקדוש ברוך הוא יעזור לך. הוא אומר, לא הייתה לי ברירה, הלכתי לסופר. אני עושה קנייה, לקחתי רק את המוצרים הבסיסיים, חלב, ביצים, קמח, שמן. מינימום שבמינימום, אני עומד בתור, ואין לי כסף לשלם. עומדים חמישה מלפניי, ואני מרים את העיניים, אומר, בורא עולם, אל תבזה אותי, אל תבזה אותי. וכמו שאני מתפלל שהוא לא יבזה אותי,
אתה אדוני עומד מאחוריי, מתחיל לצעוק, מה הלכת, מה זה? עצמתי, שתקתי, אמרתי, בורא עולם, תודה רבה לך על הביזיונות. ביקשתי גם את הביזיונות האלה, לא? שפכת עליי את הביזיונות. אבל ברגע שאמרתי, תודה רבה לבורא עולם, נקרא לי הים. נהייתה לי קריאת ים סוף פרטית. אתה תופח לי על השכם, אומר לי, בוא, הגלה שלך לא מוצאת חן בעיני, אני מבקש סליחה, אני רוצה לפצות אותך. אני אומר לך, לא צריך, ואין לי שקל. ואתה מוציא את העגלה מהתור, עושה לי סיבוב בין המדפים, ממלא את העגלה בעגלת קניות. אמרתי, תודה רבה לך בורא עולם, עכשיו שאני יוצא החוצה, בכל טוב, 1,800 שקל, הרמתי עיניים לשמיים, פרצתי בבכי של שמחה, שאתה כנראה עשית דבר טוב, והיית שליח טוב כדי לעשות לי את השפע הנפלא הזה. זה כוח אדיר ונפלא. את הסיפור הזה, סיפרתי אותו באיזשהו מקום, ניגש אל היהודי, צדיק, אמרתי, הדגשתי לכולם, אל תלכו לסופר בלי כסף, כן? מי שהולך לקחת כסף, זה רק אדם שנמצא במקום רוחני מסוים. סיפרתי את הסיפור הזה באיזה מקום, ניגש אל היהודי, אומר לי, רוצה להגיד לך, מכלי ראשון, הוא אומר לי, השבת הזו, כך הוא מספר לי, השיעור שהתרחש, היה בשבת, הוא אומר לי, השבת הזו, יצאתי לקניות עם 8 שקלים בכיס, זה מה שהיה לי. ואמרתי, בורא עולם, אני צריך לעשות קניות לשבת. צריך לעשות קניות לשבת, תושיע אותי. הוא אדם בעל אמונה גדולה מאוד, זה לא, לא פשוט לעשות את זה, אבל ממש מאמין, אמר, בורא עולם תושיע אותי. הוא אומר, עוד לפני שהגעתי לסופר, הקדוש ברוך הוא שלח לי כסף. מישהו פגש אותי, נתן לי שם איזה סכום, דחף לי לכיס, אמר לי, כך שיהיה לך לכבוד שבת. הוא אומר, אני מוציא, רואה סכום 300 שקלים, בדיוק כמו המוצרים שהייתי צריך לקנות, קניתי ב-308 שקלים, בדיוק כמו שהיה, 8 שקלים עם ה-300. הקדוש ברוך הוא שלח לי. הוא אומר, יותר מזה, אני אגיד לך סיפור של אמונה. הוא אומר, פעם אחת אני הייתי צריך כסף מאוד מאוד דחוף, לא היה לי מאיפה. היה באותו ערב אירוע. אמרתי, אני אכנס לאירוע להגיד מזל טוב לבעל השמחה ואני יוצא. אני נכנס לאירוע, יהודי קצת מבוגר, קצת זקן לבן, אבל לא איזה בבא, לא צדיק, לא איזה, כאילו, לא, הוא צדיק, אבל הוא לא, לא עונה למה שנקרא בשפה שלנו מהצדיקים והמקובלים. יהודי פשוט, קצת מבוגר, מראה פנים ככה, יש לו צורת פנים נעה. נכנס לאולם שמחות, מיד ניגש אליו איזה בן אדם, אומר, כבוד הרב, תן לי ברכה. אומר לו, אני לא רב. תן לי ברכה, כבוד הרב. הוא אומר, ברכתי אותו. דחף לי לכיס. אומר, לא ראיתי אפילו מה הוא שם, דחף לי לכיס. אני יוצא מהאולם, אני מוציא מהכיס, אני רואה, הוא שם שם מקופל 1,000 שקלים בתוך הכיס. ברכה, אומר, נכנסתי, יצאתי. אומר, ואני ידעתי, זה לא הוא, זה לא הבן אדם הזה. זה בורא עולם, תודה רבה לך שאתה שלחת לי. ברגע שהאדם חי בזעקה לבורא עולם, הוא עושה את ההשתדלות מבחינתו. כמובן שזה לא יובן בצורה לא נכונה. יש כאלה פעמים אומרים, אז אם זה כך, אז מה הבעיה? בוא נלך לסופר, כל הדרך לסופר נצעק, שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו כל מיני איזה. צריך לדעת, אתה צריך להיות במקום רוחני מתאים, אתה צריך להיות בקומה רוחנית, אבל אדם שנמצא במקום הרוחני הבוטח הזה, וזה ביטחון ברמה, אני אומר, זה ביטחון ברמה גבוהה מאוד, מאוד מקצוענית, כמו שלא כל אחד יכול להיות זמר. אבל יש זמרים שיכולים לטפס לטונים, לעלות אוקטבות. לא כל אחד יכול להיות צייר, אבל יש ציירים, לוקחים מכחול, מה שהוא עושה לך, אתה מתמוגג מהיצירה. לא כל אחד נמצא ברמה של ביטחון. זה נרכש אגב, אפשר לרכוש את זה. אבל לא כל אחד שיקפוץ לשם, זה דורש המון המון עבודה פנימית. אבל מי שנמצא במקום הרוחני הזה, ים סוף נקרא לו. קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף. אבל ברגע שיש, מה תצעק אליי, דבר על בני ישראל וישאו, הים נקרא. הדברים הללו זה מתנות נפלאות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. כל זמן שעם ישראל היה בחטא, לא רק שהם פחדו מהמים, עוד זרקו להם את הילדים למים. שעם ישראל יצא מהמקום הזה והגיע למקום רוחני גבוה יותר, שלב יותר, עוצמתי יותר, אותם המים שרדפו אחריהם להורגם, המים האלה התהפכו להצלתם, והמצרים אמרו, אנחנו יודעים שהמושיע של ישראל לוקה במים. זאת אומרת, המים היו באמת נגדנו. המים האלה הושיע אותנו. אני לא יודע, אבל אולי שבשורשי הדברים, זה הסיבה שאימו המצרים דווקא על עם ישראל שמזרקו אותנו לים. אי אפשר לדעת אם לא איזה כוח עליון שם שנכנס להם, לא סתם, אין מקרה בעולם, למה דווקא לים? למה דווקא לזרוק אותנו למים? היום הערבים לא אומרים את זה אגב, אומרים משפטים אחרים. למה אז הם אמרו לזרוק אותנו לים? מי יודע מה, אם לא רצו לעורר את אותו כוח קדמון שבאמת לקינו במצרים במה שקשור למים. אבל זה סיימנו כבר. זה דבר שלא יחזור, לא יכול לחזור על עצמו פעם שנייה. את התיקון שלנו כבר גמרנו בקריאת ים סוף.
לכן אותם המים כרגע לפחות, הם לא מים שמקים בעם ישראל, ועד רבה, כתוב שכימי צאתך מארץ מצרים הרינו נפלאות, אנחנו נמצאים ממש בעקבתא דמשיחא, אנחנו יודעים שעל פי, בעזרת השם, על פי הנבואות שיש לנו, הניסים שאנחנו הולכים לחוות אותם, הניסים של מצרים יהיו קטנים לעומת הניסים הנפלאים הללו. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה בימינו, שותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, שנראה את הגאולה השלמה ברחמים, במהרה בימינו אמן, חזקים וברוכים תהיו.